פגש אותי אתמול איזשהו מכר ואמר לי, אני רואה את הסרטונים שלך, ולי אין בעיה של פרוסטטה, אבל מה זה בדיוק העניין של הפרוסטטה? מה זה? אמרתי לו, זה שיש לך קימה בלילה לשתן. הוא אומר לי, זה אני קם קבוע, לפחות פעמיים. אז אמרתי לו, אז יש לך בעיה? אז הוא אומר לי, לא, בדקו לי, הפרוסטטה בסדר. אם ככה, אתה באמת מבין שהבעיה היא לא בפרוסטטה. אני קורא לזה פרוסטטה, מכיוון שזה השם שלמדתם, אתם, הקהל לקוחות, לימדו אתכם את השם הזה, אבל באמת הבעיה היא לא בפרוסטטה. אני כל הזמן חוזר ואומר את זה, הבעיה היא לא בפרוסטטה, הבעיה היא בצינור הספיגה שהוא חם מדי. ולכן הוא לא מצליח לספוג את החום, וצריך לקרר אותו. ופעם אחת הם יגידו לכם שזה הסוכר, ופעם אחת יגידו לכם שזה הפרוסטטה, ופעם אחת יגידו לכם שזה צינור השופחה, ופעם אחת יספרו לכם שזה הכליות. כל פעם ייתנו לזה שם אחר. הבעיה היא לא שם, הבעיה היא בשורש, והשורש הוא בעיה בספיגה.